בראשון, שנה שנייה, פרשת בו, סעיף ד'. המבשל או עשה שער ודלתות לחולה שיש בו סכנה. אסור בשבת לבריא ולחולה שאין בו סכנה לאכול ממנו. גזירה שמא ירבה במלאכתו בשביל הבריא. אבל במוצאי שבת מותר לבריא מיד. זה גמרא, שאדם שמבשל בשבת היה פיקוח נפש, וצריך לבשל בשבת, כבר נפש לבית את כל התורה כולה. הגמרא במסכת יומא מביאה כמה לימודים, מאיפה לומדים שפיקוח נפש דוחה את כל התורה. והגמרא אומרת, וחי בהם, ושימות בהם, או חלל עליו שבת אחת, כדי שישמור שבתות הרבה. אז מי שחילל שבת, לחולה שיש בו סכנה. אסור לבריא, או לחולה שאין בו סכנה, לאכול מזה. גזירה שמה ירבה בשבילו. אבל למוצאי שבת, מותר לבריא מיד. אני לא אומר, אני עכשיו מבשל למישהו חולה. אני אומר, אני מבשל בהרבה, ושבת השבת ישר יהיה לי אוכל. לא, זה כבר לא חששים, כי... בשביל להגיד שהוא ירבה עכשיו בשבת, בשביל שמוצאי שבת, אחר כך מוצאי שבת, תארי וחם, מה אתה צריך לאכול? לעשות איסור בשבת? זה בוודאי שלא. לעשות איסור וליהנות ממנו מיד, עץ הרע, תוקף. אבל האיסור בשביל לבוא בשבת. כן, לא תהנה ממנו, תהנה ממנו רק במוצאי שבת. במוצאי שבת, תארי לצרה משעתה. עץ הרע פחות. אם זה הסיבה. גם, זה ברור, זה היה יצא פחות טוב, אבל לא גם זה הסיבה. מה הסיבה? אמרתי, כי הוא היה עושה איסור בשביל למוצאי שבת. לא, מה? אבל למוצאי שבת נותר לבריא מיד. וכן נעשה על ידי נוחרים מלאכה. זאת אומרת, וכן נעשה על ידי נוכלים מלאכה, בין לצורך חולה שיש בו סכנה, בין לחולה שאין בו סכנה. אסור לבריא בשבת, שמא ירבה בשבילו. אבל למוצאי שבת, מותר לבריא מיד, ואין צורך להמתין בכדי שיעשו. ורק אם הייתה מלאכה בבישול, שיש בו איסור בישולי גויים, אסור לבריא לעולם משום בישולי גויים, וגם לחולה עצמו, אחרי השבת, כל שאפשר לו למשל מחדש על ידי ישראל. דלא הותר בישולי גויים לחולה, אלא רק בשבת. דאי אפשר למשל על ידי ישראל. כן. זאת אומרת, מה הדין המלאכה במוצאי שבת? חילל שבת בשביל חולה שיש בו סכנה. בישל, החולה היה צריך ביצה קשה. עשה לו ביצה קשה. עשה שתי ביצים, החולה היה צריך שתיים. אחת אחת, נשארה ביצה אחת, שבישל אותה בשבת. בשבת אסור לאכול אותה. גזירה שם ירבה בשבילו. ואז מה אם הוא ירבה, ואז מה? ואם הוא ירבה, ואז מה? חלבה שנעשית לצורך ישראל. שמה? מה זה שמה ירבה בשבילו? בשביל המבשל. בשבילו, בשביל שיוכל. שמה? בשביל המבשל. שם? הוא ידעתי גם לעצמו. מה הוא יעשה? בשביל זה, הוא יעשה את זה. אתה ביצע אחת רק, אתה יודע, יעשה שתיים, שלוש. הוא יעשים שתיים, אז מה? מה זה עוד? הרי אותה הדלקת להבן עם מדליק, בין עם מדליק אחד, בין עם עושים שם תבנית שלמה. אבל עשיתי את זה עכשיו בדבר, בדבר, זה לא משנה. מה? זה לא משנה, עכשיו אני עכשיו שם את החמין על הפלטה. אני אשר שם תחמין על הפלטה ואני אחר כך שם בשבת חתירת אור, אני אומר גם ככה החמין חם, מה זה משנה? מה אתה עושה? אני שם בשבת חתירת אור בתוך אני אומר גם ככה, אני לא מגביל את החום של הפלטה, לא עושה שום דבר מותר לי? לא,
עשו לי את הדבר, נכון? אתה מדבר באופן שהוא עושה איסור בבישול עצמו. כן. ואני אשאל אותך שאלה אחרת. מה הדין? אם החולה צריך... בצהל. אם החולה צריך שתי תאנים. שתי תאנים. ויש לי שתי תאנים שאני בתליטה אחת יורים ענף אחד עם שתי תאנים, יש לי ענף גם כן עם שלוש תאנים, בתלישה אחת. מותר לי להוריד את הענף עם השלוש תאנים? לא. למה? למה לא? פה אני עושה תלישה אחת, פה אני עושה תלישה אחת. לא הרביתי שום עוד מלאכה בשביל לעשות את זה. מה שבבישול, אתה אומר טוב, הוא אומר, אתה מוסיף תפוח אדמה שלא היית צריך. אתה ממשל את התפוח אדמה. אז ודאי. יש פעולה שאדם לא יודע לזלזול בשבת, אני חושב. אז זה איסור ברבנן לפי דבריך, אם זה רק משום זלזול בשבת, זה רק זה רבנן. מה, להרבות לאחרים? להרבות לאחרים. זה דרבנן. באמת, יש מחלוקת הר"ן והרשב"א, מחלוקת ראשונים. האם להרבות בשבת בבישול זה דאורייתא או דרבנן? זה איסור דאורייתא או שזה איסור דרבנן? גם אם נגיד שזה איסור דאורייתא, אין לנו פסוק שכתוב בתורה שאסור להרבות. איפה זה כתוב בתורה? אין, לא כתוב. אז מי אמר שזה מהתורה? כנראה שיש. זה מהתורה, החכמים ככה קיבלו שזה אסור מהתורה. יש עוד כל מיני דברים שהם מהתורה, אבל מי אמר? בתורה לא כתוב. כל מיני דברים שאמר אחד למשה מסיני. משה קיבל את זה מסיני, וזה נאמר בעל פה, זה לא ניתן לו להיכתב. לא למה שלמדנו בתחילת מסכת סוכה, כל הדינים האלו, דופן עקומה, וגוד אחית מחיצתה, וכזית, וקבצה, מי אמר שצריך לאכול כזית בפסח? התורה אמרה שצריך לאכול מצות. אולי צריך לאכול חבילת מצות. כל אחד צריך לאכול חבילת מצות. למה לא שמאפייה של כיסרי חמים יהיו עשירים? מי אמר שצריך לאכול כזית? הלכה במשה מסיני. וכשאתה אוכל את הכזית, אתה מקיים את המצווה שהתורה אמרה. אז זאת אומרת, זה לא דרבנן. זה דאורייתא. אז גם פה, על הצד שנאמר שהאיסור להרבות בשיעור זה מהתורה, אז זה בעל פה נאמר למשה מסיני. זה חלק מהדברים שנאמרו לו בעל פה. שאסור להרבות בשיעור לצורך הבריא. אפילו, לפי דעת הר"ן, דעת רבנו ניסים, לדעת הרשב"א, אסור דרבנן. זה מחלוקת הר"ן והרשב"א, האם לכולי עלמא אסור להרבות. אפילו אם אני לא מוסיף עוד מלאכה בעשייה הזאת שאני עושה. כמו שאמרתי, בן אדם שעושה, שתולש את הענף בשביל להביא לחולה, הוא לא מוסיף עוד, הוא לא עושה עוד קציצה. זה לא שיש לו פה ענף, יקצוץ פה שתי קציצות, ופה יקצוץ רק קציצה אחת. אז ודאי שאתה קוצץ במיוחד בשבילך, אז זה פשוט שזה אסור. זה תולש דאורייתא. השאלה היא באופן שאתה עושה אותה מלאכה. תלישה אחת פה, תלישה אחת פה, ברור שאסור. רגע, אם הוא תלה שלוש, בתלישה אחת, מותר לו לאכול את השלישית? לצורך החולה כן. לא, בשתיים יצאו לך חולה. אבל גם הוא תלה שתיים, והחולה פתאום לא רוצה, הוא רוצה רק אחד. אסור לו לאכול את זה. נכון. כל מלאכה שעשו אותה לשם החולה, אסור לבריא לאכול, אסור לבריא ליהנות מהמלאכה. מותר לו לאכול שלוש? אסור. לא אומר, לא בשבילו. זה לא בשבילו? סתם ככה. כי זה כבר בתלישה אחת. מה פתאום? אם אתה לא יודע מה חולה יצטרך. אין סתם, בשבת אין סתם. אין בשבת סתם. אותה פעולה מלנוס. זה לא משנה, אבל בכלל אסור. זה מה שאמרנו לפני רגע, אמרנו. אם אתה מרביר בסיר. לא, אני אומר, אתה אומר, מול יכול להיות שהחולה יצטרך לאכול שלוש. לא יודע, זה משהו אחר. מה זה משהו אחר? זה מותר לך. זה לא סתם. אם אתה חושב ש... אם אתה יודע, אתה לא יודע. אם אתה חושב שחולה יכול... כמה עמדו אותו? שתיים. עמדו לשתיים, אז אם יתנו לו שתיים. ואני יכול למשל לכתוב עוד, אני אגיד אולי... ידעתי אולי יוציאו יעיף, ידעתי את השנייה. זה כבר ספק, זה לא חולה שיש בו סכנה. רק הרמ"א כותב בשם המרדכי, הגאון מרדכי, אם הדבר בהול, אין מדקדקים בכך. שלא יבוא לידי דיחוי ועיכוב. כן, אם הדבר בהול, זה צורך דחוף. אין הדבר, אל תדקדק. לא מדקדקים. כמו שכתוב,
אם הרופאים אמרו שהוא צריך לאכול גרוגרת אחת. רצו 10 בני אדם, כל אחד כתב לו גרוגרת. לכולם יש מצווה. לא תגיד, זה חילל שבת. הראשון שהביא זכה במצווה. וכולם חיללו שבת. מה פתאום? אומר מרן, ויש להם שכר טוב מאת השם. כן? בתנאי שיש לו חולי בהול. למשל, בן אדם רואה תאונת דרכים, השם ישמור, בשבת. או רואה איזה דבר, ברור שצריך לחול, זה פיקוח נפש. אל תעשה חשבון, בטח יש אנשים שראו אותו מהבית, הם כבר מצלצלים. מה אני אעשה חילול שבת, תדליק את הטלפון, מה אל תעשה חשבונות, תצלצל אתה מהר. אבל לא יצלצלו, מה יש פה בניין 10 קומות? בעין, עיניים ולא יראו, אל תעשה את החשבונות האלו. אתה תצלצל, אתה תלך תזכה ב... כן? גם אם מישהו יתקשר לפניך, אתה תזכה. וגם אם מישהו יצלצל לפניך, אבל בתנאי שאתה... שאתה בטוח שאתה תקדים את כולם, כן, אם אתה כבר יודע מראש, השכני אמרו שהם צלצלים, אז אל תגיד, טוב, אני אצלצל רק בשביל להגיד למטה שזה דחוף. של המצווה. כן, כשאני אקבל שכר במצווה. לא, זה לא. בתנאי שאתה יודע שאתה תעשה פה הצדה של פיתוח נפש. ברור. האם למשל דוגמה, יש מדרה ויש זקה, כשאתה מצלצל למדה, אתה אומר, זה עובר דרך הצולל. היום היה כתבה שהם עושים בלגן. למדה ממדרת את אנשי הצולל. ממדרת אותם, לא נותנת להם לקבל את העולם. ובפועל, מי שמגיע יותר מהר, זה הצולל. בגלל זה הם עושים את זה. זה פוגע להם במוניטין. מה נעשה? אי אפשר לשים אותו? זה מה שאומר שראש הצולל. הם גרמו לכמה מקרים של מוות, וזה היה שוטה. לא יודע ש... שבוע שנה? הצוד. כן, אל תשמע, תשמע. מה די אליך, אבל... אל תקלקל אותו כרגע. טוב. שידע לנו כמו שמה. טוב, אחר שילמה, אני יאו אולי אצלה. עד איפה מגיע הכבוד? מה? אישי. עכשיו למד. דון. אישי. לא, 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 ויש עובדים דאבי דרבנן. זה אמרנו הרן ברשמה. כן. זה המחלוקת של הרן והרשמה. האם הריגוי בשורים. אבל גם, דניאל, גם בבישול, אז יכול להיות מצב כזה של רק ריגוי. כגון, אם הוא קילף את כל התפוחי האדמה, שם את כולם בסיר. ואחר כך שם את כל הסיר בבת אחת על גבי האש. כל תפוח האדמה ותפוח האדמה שם, והוא ילחווה. אז כאן, הוא לא יעבור מצד בישוע, את המלאכת בישוע לא עשה בפעם אחת. כן. כל האיסור פה זה רק מצד הריבוי בשיעורים. אז אם הריבוי בשיעורים הוא דאורייתא, עבר איסור דאורייתא. ריבוי בשיעורים הוא דרבנן, זה רק דרבנן, זה לא דאורייתא. אנחנו הבאנו דוגמה רק של קוצר, שהוא קוצר את התאנה, שהוא קוטף את הענפים של ה... אם זה קטיפה אחת או שתי קטיפות, אבל גם בבישול יש יכול להיות כזה מצב. אבל יש חשיבות בזמן ביום, כלומר, אם זה בבוקר למשל, ואתה יודע שהוא יצטרך גם אחרי צהריים. מה? אתה כותב גם בשחר הצהריים. יש מצב שהוא יצטרך גם אחרי צהריים. אתה תרבה בשביל אחרי צהריים. איפה אתה יודע את מצב? הוא שואל. הוא שואל. חולה, אותו חולה, מה השתנה עד אחרי צהריים. אחד לא מרק, אתה אומר, אולי עוד שעיים, הוא יהיה צהריים. אולי. זה אתה אומר, כן. אולי, ואולי לא מחללים. מה שעומדים אותו הרופאים. חולי שיש בו סכנה זה מה שעומדים אותו, לא... אבל עכשיו לא... באשר הוא שם. לא, רוקה, לעכשיו... עכשיו או שלא למשל פרמטר. אתה לא יודע לאחר כך מה יהיה, זה כל ספק, אולי. ואולי, לא מוכן משבת. הוא לא ישתנה, ברור שהוא לא ישתנה. מי אמר? אתה גובר את החיים. יש מצב של חולי שלא ישתנה. לא, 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 קשר. עמדו אותו שהוא צריך את זה להיום, אז שיהיה בשל כבר בבוקר. לא, יכול להיות שחר צריך לצעות, צריך עוד פעם. כל היום עוד בבוקר. מה עמדו אותו הרופאים? הוא צריך קילו, תמשל לו קילו. עמדו אותו לשני קילו, תמשל לו שני קילו. למה שעומדים אותו לשבת?
לכל השבת? לשבת. לא לארוחה אחת? לא, מה פתאום. לכל השבת. קיבלת תשובה, אין מה. ודאי שעדיף, אם אתה יודע שאתה יכול בפעם אחת לבשל לו, מאשר לבשל לו פעמיים. זה לא טוב, האמת שזה... אבל אם אני צריך לחמם, לא בכל מקרה. גם תחלל, גם אם תחמם, לחמם זה לא כמו לבשל מחדש. כן, זה לא, אם יש מישהו לחם מישהו, אולי אין מישהו לחם מישהו. ודאי שזה יותר קל. תשאיר עלי שני מוכה בזו. שאמרת לו לא ייגמר. כן. איפה עדיף לחמם במיקרו או בגז? איפה עדיף לחמם במיקרו או בגז? במיקרו גז. פתאום זה יותר קל, נכון? כן. להדליק משינוי. שלא יבר שם... למה? יש שם ניצוצות? כן, מה? מה זה? במיקרו דל יש ניצוצות? לא, אין ניצוצות. רק אם אתה מכניס משהו כסף... הנה, יש לך... אבל אני מכניס מתכת. לא, לא, יש לך מתכת. אין צלחת זכוכית. אה? תוריד לו, אין לי זכוכית. תוריד צלחת זכוכית. אין ניצוצות. אני חושב שהוא... צלחת הרבה חשמל. אין ניצוצות. יש את ההתחלה, אין דבר כזה. כל מכשיר חשמלי, כל מכשיר חשמלי, זה מוציא ניצוץ. לא, מה שמראה גוף חימום, לא גוף חימום. אין גוף חימום. זה לא גוף חימום, זה... זה לא יש מבהיר. מתחיל. גלים אלה שם הרבה טובים. גלים אלה שם הרבה טובים. אבל יש לך גם מנורה, בגלל, בסוף. ברור. בסדר, מנורות את זה עולה, זה יאמן. אתה סוגר את זה, תגעת את זה. לסלוח את הדלת זה לא... אתה פעם מדליק תאור. מדליק תאור, כן. למה, כשפור תאור זה דלקו? מדליק תאור, כן. לא, זה גם מתאים חשמל, זה לא... טוב, אלא גדול משהו. זה לא ישר גרים. יש את המדליק, כאילו, עשיתי באותו רגע, אבל זה כאילו... תורידי כאילו, אתה כבר לא עושה עוד אישור, איסור, האיש דולקת. זה מסובך כאילו. לא יגמל, אתה לא יגמל זה מיקרו גם. יש כאילו יש שנים, שם בשביל. שנה עם שנה כאילו בעיין. יש אגד קרוני, יש מספרים. הייתי גדע, אני מפעמים, כן. ופה זה דרבנן. כל זה גרמות? כל זה נורא... השאלה היא כמה המשקל של גרמות יהיה מול משקל של דרבנית האחד. השאלה אם יש את הרבה. אם יש שם ניצות, אם יש שם ניצות, זה כבר יש, נכון? יש. גרם, אין הרבה. גם כן. זה אין הרבה. אין שם, אין שם. גרמה, אבל אמרנו, הפתיחה של הדלת. גרמה. זה לא פסיק קשה. זה לא פסיק קשה. זה פסיק קשה, אבל זה גרמה, לא? יש גז שמלחשים על הכפתור וזה מדליק את הגז. ניצוץ. אז אתה מדליק את הניצוץ. אתה לחץ? אתה לחיצה. אני עושה את הניצוץ. לא, אבל רגע, אבל הסתפקנו בעניין חנוכים, זה גרמה. לא, הסתפקנו קצת רק כחור. הניצוץ, הבערה יש פה, בדי שיש פה הבערה. ויש כמה ניצוצות, שאתה ללחות, שגם שהאש דולקת, אתה חכו קצת, שיתפס. אבל איך יצא הניצוץ בזה? סתם לבד? אי אפשר לצאת מהבית, להדליק ולחזור חזרה לבית. מה זה? זה צבע הרועק בכל משוותיכם. צנירו, עזור אותנו. טוב, מושב. לא מושב. משהו כאן, מושב. צבע מושב זה עוד. כשאני פותח את הדלת שאני אותו גלם, זה מנורה דולקת. זה גרמה או שזה לא גרמה? זה גרמה. זה פסיק ראשי. כן, בסדר. ברור. גוי שעשה מלאכה לצורך היהודי בשבת, או שהגוי בישל לחולה בשבת, אם צריך, במקרה שצריך, אז הגוי מבשל לחולה בשבת. החולה צריך משהו בשבת, חולה שיש בו סכנה, או חולה שאין בו סכנה, על ידי גוי, אז יש מקרים שגם חולה שאין בו סכנה מותר לו. בכל אופן, לבריא אסור לעולם, משום בישולי גויים. וגם לחולה עצמו, אחרי השבת, אם אפשר לבשל לו על ידי ישראל, אז אסור לו לאכול את אותו תבשיל. כאילו זהו, עבר. אבל ביצה מותר. מה? ביצה. זה משהו אחר, ביצה.
דיבר כאן עכשיו דבר שיש בו משום בשולי גויים. זה לא הותר בשולי גויים לחולה, אלא רק בשבת. די אפשר לבשל על ידי ישראל. לכן הכלים שבישל בהם הגוי בשבת, תבשיל שיש בו איסור בשולי גויים, גם כן אסורים אחר השבת. צריכים הגעלה. תראו, ונשאר מחמיר לגבי הכלים. תכף נראה שהרב עובדיה להקל לגבי הכלים. בכלי חרס, מגעילם שלוש פעמים ודיו. אף אגב זה בייסורים דעד מה... למה אני הגעלה לכלי חרס? אפילו בשלוש פעמים, בהם מהם. ובדיעבד, אם בישל בכלים אלו בלא הכשר, ויש רוב תבשיל, מותר, עין חיי אדם, ושאר החברים. בהליכות העולם, כאן... אז בעיקר ההלכה הוא מסכים, כי זה מרן, בסימן שנדחית, שתבשיל שהגוי בישל, או תבשיל שיהודי בישל, לצורך חולה שיש בו סכנה בשבת, אז אסור לאכול מזה בשבת, כיוון שחוששים שמה יבוא להרבות. אבל במוצאי שבת מותר לבריא מיד. לא צריך לחכות בכדי שיעשו. ולמה? בגלל שלא חוששים שמה היהודי יגיד לזה, היהודי יחשוב, טוב, בין כך אני אבשל, יאללה, אני אבשל ושיהיה לי כבר במוצאי שבת מיד. זה הנאה מועטת, בשביל זה הוא לא יעשה איסור, לא שווה לו לעשות איסור, הוא לא נהנה מזה הרבה. אפילו בשלומים? הוא לא נהנה מזה, מדבר עכשיו על יהודי. אין מלאכון. שלא גם הוא לא נהנה, גוי שבישל לצורך היהודי בשבת, אסור לו יהיה, אסור לו יהיה. חולה מותר. יפה, מותר, מה שנשאר. מוצאי שבת, בשנייה הראשונה שיצא שבת, אם יש יהודי שיכול לבשל לצורך החולה, אז אסור לחולה לאכול מזה. אני מדבר עכשיו. לבריא? ישלו לחולה. גוי בישל לחולה. ונשאר קצת מהאוכל מוצא שבת, למה שאני לא יכול לאכול ממנו? אתה בריא אחר? בריא אני כן. אבל מה תאכל מזה? למה לא? הוא אומר לך לחולה, אי אפשר לתת. אבל למה? שישול לחולה לא. אחרים גזלו לו בהתר. לא זה משנה שבשלו לו בהתר. בשלו לו בהתר? אז מה הבעיה שנאכל? מה זה משנה? אני שואל. כי זה בשביל גויים. אבל מותר. נשאר, במוצא שבת אין אוכל, לא בשבת. באמצע שבוע, גוי בישל לחולה באמצע שבוע, מותר לו לאכול מזה? כן. יפה, לגברים מותר? לא. יפה, אז תיקח את זה לשבת, מה זה שונה משבת? אם בחול אתה לא מתיר ליהודי של יד לאכול, למה שבשבת כן תתיר ליהודי לאכול? שעוד יותר גרוע. באמת, שמה שהוא שואל, אז יש בזה מחלוקת הרעה והרעה שלו. הראה, רבנו אהרון הלוי, הוא כתב שחולה שבישל ליהודי לצורך חולה שיש בו סכנה, בשבת. גוי. סליחה. גוי. הם חולים, יותר הם חולים. גוי שבישל, הם חולים בדעת. אם יש להם דעת, אז הם חולים. אין להם דעת. גוי שבישל לצורך יהודי, חולה שיש בו סכנה. אז לחולה מותר, ליהודי במוצאי שבת, לדעת הרעה, מותר לאכול מזה. ולמה? כיוון שהוא אומר, מה הסיבה שאסור ליהודי סתם בריא, אסור לו לאכול משום של הגויים? חכמים גזרו, או משום חתנות, או משום קרוב דעתו, שאתה מקרב דעתו, ואחר כך יבוא, יגיד לך, כן, גם תסגוד לפסל. אז בגלל זה חכמים גזרו. אבל הוא אומר, כאן כשהגוי מבשל בשביל מקרה כזה שחולה שיש בו סכנה, אז אין כאן לא משום קירוב דעתו ולא משום חתנות. מי חושב עכשיו על חתנות? הוא בא לבשל בשביל חולה שיש בו סכנה, עומד למות, הוא בא לבשל. אז כיוון שזה יתבשל בהתר, אז התבשיל הזה מותר. זהו, מותרים לכם מותר. זה הסברה שכתב. לא תעזרו? לא.
לא נגזור? לדעת הרע? כן. לא. למה לא נגזור? מה אתה, התחרדת? לא, אני שואל שככה רצית. אני לוקח את הסיפור למשנה גימוני. למה לא נגזור? עכשיו, דומה, אדם בריא אכל מהתבשיל שהגוי בישל לחולה, מוצא שבת, זה יופי. אני הולך אליו שתן לי את המתכון. לא גזור. לא מקרב? להיקרב ועוד איך. למה לא? לא גזור. אני שני הגימוני בא, גם ככה וגם ככה. תסביר לי, שני הגימוני. אבל לא הספקנו להריב את הסברה שלו, אתה כבר הופך את ה... זה כל הקרח של הלימוד, מה אתה רוצה? חביתה כשמתבשלת, לפני שהופכים אותה, תן לה מתבשל צד אחד, אחר כך אתה צריך להתבשל. זה מה נעים שכל דבר נותנים לו, 24 טעמים של כשר, 24 טעמים של כתרת. אני לא מרמה על זה. טוב, בכל אופן, ככה דעת הרבה. ככה דעת הרבה. 150 טעמים. 60 טעמים. לא, הוא סבב, הוא לא... אני אגיד להגיד שלי בערב. הרשב"א במשמרת הבית, הרשב"א חולק על הרעה. הרשב"א אומר מה פתאום? לחולה בקושי התרנו. אתה רוצה להתיר את זה לבריא? בקושי התרנו לחולה, רק אמרנו מה לעשות. חולה שיש בו סכנה, טוב יאללה תבשל. אבל אתה רוצה להגיד, בכלל להרחיק לכת ולהגיד שלא רק לחולה, גם לבריא אם מותר במוצאי שבת. אז מי להזכיר? מה פתאום? ברור שאסור. הייתי שם שם בשבת, יש לי חולה פה, הייתי פה או גוי או יהודי, מי עדיף סיבה שלך? גוי? מה זה מה? בסימן שמקפים. למה גוי? אתה שואל? יהודי. אז גוי. על ידי גדול שבאמת. רגע, החולה שיש בזונדה? קנה כמו הדבר? בוודאי שיהודי, מה זה? אוקיי, טוב, בוודאי. הרב, אפילו הרב, מצווה על הרב לעשות. אבל הרב לא דבר שלי. אני למד אותו, תמיד פעם ראשונה אמרנו. תקשיב טיפה מלח, פלפל שחור, פלפל פפריקה, קורטוב פלפל, אדומה, חריפה, ובאו פה עוד קצת עם גמבה. די, גמבה אבל עם חריף, זה חריף אני לא מבין. אפילו תשומה. אז לא נוסיף גם. אפילו תשומה. תמיד מגמחה. כשמחללים שבת, מרן בזמן שכ"ח צריך י"ב. כשמחללים שבת על חולה שיש בו סכנה, משתדלים שלא לעשות על ידי גוי וקטן ונשים, קטנים ונשים, אלא על ידי ישראל גדולים ובני דעת. אומר הרמ"א, אגב, יש אומרים, דאם אפשר לעשות בלא דיחוי ובלא איחור על ידי שינוי, עושה על ידי שינוי. ואם אפשר לעשות על ידי אינו יהודי ולא איחור כלל, עושים על ידי אינו יהודי. וכן נוהגים. אבל במקום שיש לכם שיתעצל על אינו יהודי, אין לעשות על ידי אינו יהודי. סתם היום שאומרים, גם בעניין בישול עדיף לעשות על ידי אינו יהודי. כי יש פה גם את השבת וגם את המישול יגוד. זה רק חכמים. כן, לפעמים הפעם היהודי הוא לא ישקיע באוכל כמו הגוי. לא? אתה גימה עכשיו נעשים... לא, אתה אז כתב, דלה מן הוותיקים. זה אף שיכול לעשות על ידי הגוי. מכל מקום, ישראל יזדרז בדבר יותר, ולכן אפילו, אם יש אפילו ספק הצלה, ויש סכנה בבירור, כל הזרים זה הרי זה משובע. שזו מצווה בעצם, זה לא... דווקא על ידי מצווה. כן, אבל זה מצווה שלא רוצה לעשות אותה. מחלוקת גדולה, אם שבת הותרה אצל חולה, או ששבת דחויה. אבל זה גם מצווה שלא רוצה לעשות אותה. מה זה? אתה רוצה להגיד למה שאתה דבר, אני לא שם על זה. שיש בו סכנה, אינה תחויה. למה אתה לא רוצה לעשות אותה? הותרה או תחויה? מה זה תחויה? אין שבת, אתה רוצה לעבור. נכון. לא, היא אומרת לך. שיש בו סכנה. תחויה. שיש בו, הכל מותר. למה? הנה מרן אומר שאם אפשר לעשות את זה בשינוי בלי שזה... לא, זה הרמה, זה לא... אבל סתם שולחן ערוך הכל מותר. זה רמה, הייתה... במצווה גם. אומר סתם לשון, אומר רק סתם, הכל מותר. אבל היא לא הותרה, היא תחויה. בטוח. פיקוח נפש דוחה שבת, לא מתיר שבת. מה אתה אומר? מה, אני חושב שיהיה חולה שיש בו סכנה, הכל בפרק שני מלכות שבת, הלכה א', דחויה היא שבת אצל סכנת נפשות. כשאר כל המצוות. לפיכך, חולה שיש בו סכנה, עושים לו כל צרכיו בשבת, על פי רופא אומן של אותו מקום, אבל לא הותרה. חולה שיש בו סכנה, חכה להצליחים לשאול רופא מה לעשות? זה יש לו סכנה? מי אמר לך שיש לו סכנה? אני רואה אותו שהוא מפרפר. בוודאי, חלילה על שבת. כן, נכון. זה מותר הכל.
אני לא בא עכשיו לדון. לא חולה רגל, יש בו סכנה. יש בו סכנה, אז מותר לעשות הכל. למען הצלתו. אבל לא תגיד, כיוון שהותר, אז הותר. לא כיוון שהותר, אז אני אעשה כל הדברים, גם מה שלא צריך. מי אמורית? אז זה היה מחלוקת, הותרה או דחויה. זה הרב קמינה, אם שבת דחויה או הותרה. זה מה שהוא צריך, מה אתה עושה לאדם? בסדר, אבל אם הייתה, רואים את הותרה שבת. הותר, נקודתית, לא אתה חולה מה שהוא צריך. סתם לעשות, סתם, חדר, שבת. כמו שלאדם, דחויה. לא. יש מחלוקת, רש"י 41 והרב המזיד. 60 מחלוקת. רש"י במסכת שבת. מי אחראי על התפוח שם? השאלה היא כזאת, חולה שיש פה סכנה ואני מחלל עליו שבת בשביל הצלתו, האם מותר לי לעשות לו רפואה גם לדבר אחר שאולי ימות, בשביל הדבר הזה הוא לא ימות, בדבר הזה, לעניין הזה הוא נקרא חולה שאין בו סכנה, האם מותר או לא? הוא מוגדר עכשיו כחולה שיש בו סכנה. לא, עכשיו יש דבר שאני צריך לרפות בו, אבל מהחולה הזה הוא לא ימות. האם אני צריך לצמצם את עצמי להגיד שלא, נעשה לו רק משהו עלול למות ממנו. משהו לא עלול למות, נדחה את זה למוצאי שבת. או שאני אגיד, לא, כיוון שהבן אדם הזה כבר מוגדר כחולה שיש בו סכנה, והותר לי לחלל עליו שבת. אז הוא טעה לגמרי. ואם תעכב את נתינת התרופה הזאת... לא יקרה כלום. הוא חולה שאין לו סכנה. זה כמו שאתה כותב שתי תאנים או שלוש תאנים? לא, שמה אתה כותב שלוש תאנים, בוודאי הוא לא צריך את זה. כאן צריך את זה. רק זה חולה שאין לו סכנה. בעניין הזה הוא חולה שאין לו סכנה. אז אנחנו כתרה שבעה. אני הדעת אומר שמוצא. שבת, מוצא קפטש. יופי, אז יש לך, ככה אתה סובר. לא, לפעמים נחלקו בראשוני, רש"י והרב המגיד. מה רש"י אומר? בהלכה. אני לא יודע אם מרן גלעד ארתו בזה. מה? למה שאני יודע? מרן בבית יוסף הביא את המחלוקת הזאת של רש"י והרב המגיד. נדמה לי שמותר. יש פה רב המגיד. למדנו שמותר. מה? יש פה. פעם למדנו כבר למד שמותר. פה למטה. תסתכל פה. פה למטה. ומדברי רש"י משמע, כותב ברן בית יוסף, ומדברי רש"י משמע זה לא שי לחלל שבת בשביל חולה שיש בו סכנה,
אלא דווקא בדבר שאם לא יעשו לו, הוא מסוכן למות בשבילו. אבל דבר שאף אם לא יעשו לו, אינו מסוכן למות בשבילו, אין עושים אותו על ידי ישראל. שבסוף פרק מפנים, מה דאמרין על חולה שאין מסכנה אומר לגוי מה עושה, יראה שעשי, צורכי חולה שאם לא יעשו לו רפואה זו, אין מסוכן למות. ובכל מקום צריך אולי. אבל הרב המגיד כתב בפרק ב' גבי אין עושים בדורת החולה, ולחולה שיש בו סכנה, משמע ולכל צרכיו מחללים. ואף על פי שאין במניעת הדבר שעושים לו סכנה. אז כמוני. לא, אתה רב המגיד, שמותר. שיקרתי, כאילו כולם בודקים חולה, כולם, זה דבר שיקרתי, זה לא מחייב. עשו לך בדורה? דיגיטלי? לא דיגיטלי, אני יש איזה דיגיטלי, שם בא... הכל דיגיטלי. אז הוא בבין פה, ביום הלכה מעריך הרבה. מלבד דעת המגיד משנה, הוא אומר, מצאתי עוד פוסקים ומשמע לסביר לו כדבריו. התשבט, המאירי, במסקנה, הוא אומר שאפילו לדעת העוסרים, היינו דווקא בדבר שברור לנו שלא יכבד חוליו על ידי מניעת דבר זה. אבל בדבר שיש חשש שעל ידי מניעת דבר זה יחלש ויכבד חוליו, מחללים עליו את השבת. אז כמו מה הלכה? הוא משמע שהוא הולך כמו הסברה של הרב המגיד להקל. שכשחולה שיש בו סכנה והותר, אז הותר לגמרי. גם נותר לעשות, תלוי איפה אתה נמצא, לפעמים אתה אומר ככה, לפעמים ככה. כמוני או לא? לא יודע כמוני. אתה לא נשאר. אני אגיד, זה יצא כמוני. כל אופן, ככה. כמוני, לא? ככה המסקנה של הרב המגיד. רק מה שאמרנו מקודם, לגבי כלי שגוי בישל בו בשבת. וכן, אם נעשית מלאכה על ידי גוי בשבת לצורך חולה שאין בו סכנה, זה קורה הלכות עולם. אם נעשית מלאכה על ידי גוי בשבת לצורך חולה שאין בו סכנה, אסור לבריא בשבת. אסור לבריא בשבת, תגיד מה, זה גוי בשל. גם לחולה, אבל אין בו סכנה. חולה שאין בו סכנה על ידי גוי ניתן. ובשל? כן. אז שאין בו סכנה, לא? חולה שאין בו סכנה, אם יש לו סכנה, גם ליהודים מותר. כל מה שדיברנו קודם זה היה חולה שיש בו סכנה. שאין בו סכנה. כל מה שדיברנו, מתי כמה? אנחנו כבר כמעט 50 דקות מדברים. שיש בו, מה שדיברנו אז. לפני 10 דקות דיברנו על המועד. זה יכול להיות שיש בו או שאין בו סכנה? שמה? שמחממים למועד בשבת. לא, שמשלים על ידי גוי, לי יש או אין. יש בו או אין. שיש בו סכנה נותר גם על ידי יהודי. כשאין בו סכנה, אסור על ידי יהודי. אבל למה היית אמור לו לאכול בשביל הגוי? למי? יכול להיות שאין בו סכנה. כי הוא צריך את זה, וזה רק זה, רד הרבנן. למה יתרנו לחלל שבת על ידי גוי? כי זה רד הרבנן. שמה? שלא לחלל שבת. כן. אז גם זה, זה רד הרבנן. בהחלט אם כי שבשנה ברורה הוא מביא פה ראשונים, נראה לי שהרן לא מצד שזה דאורייתא, אלא מצד שזה אכילה וזה לא אכילה. למשל, כשיש...
הנה, נקרא לכם בפנים. חולה שיש בו סכנה צריך בשר. מה עדיף? לשחוט או שנתק לו לאכול נבלה? מה אתה אומר, סניר? מה זה, מה? חולה שיש בו סכנה צריך בשר. יש פה עוף שאני יכול לשחוט אותו ואז אני עובר על שוחט, איסור דאורייתא, או שיש פה עוף שלא יצא טוב השחיטה שלו, הוא נתנבל בשחיטתו. מה, ויש לנו תשובה. מה? אמרינה אחותי את. מה? מכאן ששחוטים לך על הבהמה בשבת. נו. שעדיף לשחוט. איסור אחד של שבת ולא הרבה איסורים של טריפה. למה? הנה, הוא אוכל עכשיו את הכזית הזה. איסור, עוד כזית. אה, אתה אומר קצת כזית, יפה מאוד. אז הוא מביא כאן את זה בשם הרן. בנבלה עובר על כל כזית וכזית. תסביר מה שאמרת. בנבלה הוא עובר על כל כזית וכזית. נכון. מה זה אמרינה אחותי? אה, זה אני לא זוכר את זה. זה מזו של הפסוק. הרבה דברים ליבדתי. כשהרב אומר... זה למדנו מהרב גדעון. אמרינה אחותי את, ומכאן עומדים... אני זוכר את המדרש, זה מדרש פליאה. כן. אני זוכר את המדרש, אבל אני זוכר את החשבון. זאת אומרת כדי שהיא תהיה, אותו אישון כדי... בחולה שאין בו סכנה מותר על ידי יהודי לבשר. בחולה ש... אין בו סכנה. לא. אבל על ידי יהודי לבשר. לא, אסור. אסור על ידי לבשר. אסור. הוא לא ימות. אבל זה, אם הוא לא, מה שלא יכבד חולה, הוא יגיד, יבוא על פי סכנה. עכשיו הוא חולה שיש פה סכנה? לא. אז מה תעשה? תן לו להתדרדר ולהגיע למצב ש... לא, תנסה לעזור לו, בלי. אין גוי. חפש גוי, אין דבר כזה. אין גוי. חפש. אין. אתה תמיד אוהב להגיד שאין. אין. למה אין? יש. היא אין. אבל גם עוד פעם, אין. שאם אתה תחלל עליו, כרגע על מה אתה מחלל עליו? עזבו לך לחלל בשבת. אם לא תחלל עליו, הוא ידרדר לסלב. אוקיי, שידרדר. שיש בו סכנה. ואז אם מותר לחלל. סכנה עולמיים, אבל אתה לוקח סכנה. אבל אתה לוקח סכנה, הוא ימות מזה. זה לא ספק? לא. על מה אתה מדבר? עולה שאין בו סכנה. אין בו סכנה. אין בו סכנה. ואם לא תבשל לו מזה, הוא ידרדר ויגיע למצב של סכנת חיים. אז זה יכול להיות שיש בו, זה לא יכול להיות... עכשיו אין בו. אין בו זהו. אבל אם אתה חושב שהוא ידרדר, אז יש לו. בטוח שידרדר. אני חושב שהוא ידרדר, נתחיל לבשל. אתה תמיד בטוח. וגם לחולה עצמו אסור לאחר שבת. כמה דימסי על האש. לבדוק את השידרדר. הוא ידע כבר, מה אתה חושב? עולה שאין בו סכנה. מכר לו. חסר אותו. חסר אותו במה? אין סמיכה. חסר אותו במה? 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 וגם לחולה עצמו אסור בעמר השבת, כל שאפשר לבשל לו מחדש על ידי ישראל. שלא הותר בישול הכל לחולה, אלא רק בשבת. שאי אפשר לבשל על ידי ישראל. אבל הקדרה עצמה מותרת לאחר השבת, ואינה צריכה הגעלה. זה מה שהרב עובדיה חולק על בן איש חי. היא צריכה? גוי שבישל בקדרה של יהודי בשבת. לדעת הבן איש חי, הקדרה צריכה הגעלה. למה? לדעת, מרן, כי זה פולט... זה פולט בישולי גויים. הרי אתה בריא, אסור לך לאכול בישולי גויים, והגוי הרי... הוא בישל זה בשר קשר, מה? אז זה בישולי גויים. אסור, מה עשה בכלי הבישול גוי? גוי שבישל אצלך. גוי שבישל, מותר לך לאכול מזה? אסור לי לאכול. למה? הוא הוציא עוף מה... בישול גוי. מה זה משנה? מה הכלי? מה הבשר כשר? הכל מה בלה? לא בלה איסור, לא בלה איסור. העוף מותר לך לאכול או לא? מותר בה. אסור. אז גם הטעם של הבשל העוף יהיה אסור לך. הטעם הרי נספק שם בכלי. אבל טעם נפגם, לא? שנבשל אותך. זה לבעת ונשחל. עובדיה אומר, לא, מותר, מותר, בלי הגעלה. בלי סמר. תתחיל תכף נראה למה. להתחילה? כן. לא צריך הגעלה. ואם בישול הגוי בשבת לצורך החולה היה בביתו של ישראל או בבית חולים יהודי, מותר לאכול מהתבשיל במוצאי שבת. אפילו לבריא. בישול גויים. אפילו בישול גויים. ולמה? זה היה מביא כאן. וגם ראינו את הטעמים של האיסור הזה. הרב מביא כאן שתי סברות. סברה הראשונה זה הסברה של הרב, רבנו אהרון הנביא, מה שראינו מקודם.
שהוא אמר שגוי שמבשל בבית בצורה כזאת מותר. אז אין את החשש אז מותר, כי אין כאן עיקרו ודעת, לא מדברים על עיקרו ודעת, אין כאן קירור דעת במקרים כאלה. ובכלל יש דעת הרעבד שהביאו אותו התוספות למסכת עבודה זרה בדף ל"ח, שהרעבד סובר שכל בישולי גויים זה רק כשהגוי מבשל בבית שלו, אבל כשהגוי מבשל בבית של היהודי אין בישולי גויים. אז אמנם רבנו תם חולק על הרעבד, ומרן דיורדה בסימן קי"ג חולק על הרעבד. מרן פוסק כרבנו תם שגם אם הגוי בישל בבית של היהודי אסור, אבל כאן יש לנו ספק ספקה, ספק שמה הלכה כהרעה, כמו דעת הרעה, שגוי שבישל לצורך חולה שיש בו סכנה, אז מותר לאכול מהתבשיל שנשאר, כי אין כאן קירוב דעת. וגם אם תמצא לומר שאין הלכה כהרעה, אלא כמו הרשב"א, שהחמיר כשהגוי מבשל בשבת, אבל אולי הלכה כדעת הרעבד, שבכל בישול גוי שהוא מבשל בבית של היהודי, אין בכלל בישולי גויים. אז זה ספק ספקה. ספק שמה הלכה כהרעה, שמה לא. וגם אם נגיד שאין הלכה כהרעה, אבל אולי הלכה כמו הרעבד, ואני יכול לעשות גם הפוך, ספק שמה הלכה כהרעבד, אולי אין בכלל בישולי גויים כשגוי מבשל אצלך בבית. וגם אם תמצא לומר כן, יש בישולי גויים כשהגוי מבשל אצלי בבית, אבל אולי כאן הלכה כהרעה, כדעת הרעה שכשהגוי בישל בשבת לצורך חולה שיש בו סכנה, אז אין כאן בישולי גויים כי הוא בישל בהיתר, הרי לבשל לחולה מותר לבשל. אז לכן, מהסברה הזאת אומר הרב, גוי שבישל לצורך חולה שיש בו סכנה, בישל את זה אצלך בבית, יש בו סכנה? דיברנו על אין בו. בישל של חולה שיש בו, חולה שאין בו, לא משנה, אבל בישול של גוי. כל מה שהוא טעם. זה בישול של גוי, כן. גוי שבישל בשבת, בין אם זה לחולה שלא משנה למי, מותר, בתנאי שזה להיתר, כן? משנה למי. אם הוא בישל לך, אז אסור לך בשבת, אסור לך במוצאי שבת, נועד לכדי שיעשו. ובכלל, בתנאי שזה דבר שאין בו בישולי גויים, אם יש בזה משום בישולי גויים, אז בכלל אסור לך לעולם. כן? מה זה בישולי גויים? גוי שבישל לך מרק, תפוחי אדמה. בישל את זה אצלך בבית. הוציא עוף, שם, אתה עומד על גביו ורואה, אין פה שום זה. לפי מה שאתה מכתיב לו. אסור לך לאכול מזה. יש בזה משום בישולי גויים. מתי אמרנו שמותר? כשהגוי בישל לצורך חולה שיש בו סכנה, אבל שיש בו סכנה, שאין בו סכנה, לא משנה. הוא בישל בגלל שמותר לבשל. אבל למה שמדליקים אותה שזה מותר לבשל? מה? שהם מדליקים את האשכנזים. זה, התוספות שמה הביאו שהמנהג שנוהגים להדליק את האש להשפחות שלנו. זה התוספות כתבו את זה. והרמה הביא את זה ביורי דעה. אבל לנו הספרדים, אין הבדל, זה לא... זהו, תבוא בבוקר, תדליק את האש, וכל היום מותרים לכם. מה פתאום? צריך שאתה תניח את התבשיל על גבי האש. בתנאי שזה לא היה מבושל. אם זה היה מבושל, אז כבר מבושל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.